יש אפשרות להוסיף למסמך סימנים שונים שאינם נמצאים על גבי המקלדת. אם אני רוצה להוסיף למשל סימן לפני המילה בכרטיסייה, אני שמה את הסמן לפני המילה, ובכרטיסייה או שפה הולכת לקבוצת הפקודות סימנים. כאן יש לי סימן, אני פותחת רשימה נגללת של סימנים, ומקבלת סימנים מיוחדים, למשל כמו הסימן של זכויות יוצרים, סימן רשום, יורו, וכך הלאה. אם אני רוצה סימנים נוספים, אני לוחצת על סימנים נוספים, ומקבלת את לוח הסימנים. יש כאן רשימה נגללת של גופנים. כל אחד מהגופנים הוא בעצם טבלה שמכילה סימנים. זה Webdings, זה גופן Wingdings, שמכיל את הסימנים הבאים. אני אבחר את אחד הסימנים, אוסף, סגור. הסימן מופיע לי כאן. אם אני רוצה לשנות את גודלו או את צבעו, הסימן מתנהג כמו גופן לכל דבר, כלומר אני מסמנת את הגופן הזה שהוא סימן, ובכרטיסיית בית, בקבוצת הפקודות גופן, אני יכולה לשנות את הגודל שלו, אני יכולה לשנות גם את הצבע שלו. הסימן מתנהג כמו גופן. בולד, אנדרליין, איטליק וכו'.